הפטירים צריכים להיות בערך בעובי של חצי סנטימטר, כמה שיותר דקים יותר טוב. אנחנו מרדדים אותם עם בצק שהוא הוא קצת יבש כזה, הוא לא בצק לח מאוד. עדיף לקמח אותם לפני שמניחים אותם על הגחלים עצמם. ואז, כמו שאתם רואים, יש לנו פה לחם שאפשר להכין אותו בלי שום כלי בשטח. זה בסדר. הנה יש כבר אחד שהוא הפוך, שימו לב לצבע הזה שעושה חשק לאוכל. אנחנו יודעים ככה להפוך אותם כשכל הפינות בעצם מציבות כמו בפתיר הזה הגדול. תכינו בצד... אתה מוכן? יאללה, תאכלו. עוד מישהו רוצה? או שרק אני רעב. נכון. נזיז את הפתיר הזה, נניח אותו פה בצד. זה הפתיר שאתם רואים, הוא נקי, למרות שהוא היה על הגחלים. אחלה לחם. אם עשינו את הבצק כמו שצריך, קימחנו אותו מלמעלה, עושים שתי מכות, מנקים אותו ונשאר לנו לחם מעדן. תשאיר קצת.